בוא בוא, מה יש לך במשקה? מה? מה יש לך פה? מה יש לך? אלכוהול? לא, זה סטיליות! עזוב את זה, עזוב, עזוב, עזוב. סבבה. כן. כן. למה אתה בלי מסכה? אין לי גיא, כי אין לי מסכה. לא מצאתי את האבו, גנבו לי אותה. גנבו לך אותה. שד. משם הגעת עד לפה? כן. מולדת, תכינו. אה? מולדת. אתה אחד המארגנים פה? אני זה שעושה פה מולדת, זה לא היה פה איזה... עם מולדת של מי? שלי. כל אלה האורחים שלך עם הולדת? אני הסברתי לך בהתחלה, אנשים... אה, כן? הוא אחד המארגנים. כולכם מהצפון? כל המארגנים פה מהצפון? אין מארגנים, אני אומר לך, עם הולדת, עם הולדת. מארגן? סבבה, הבנתי. מי מארגן?